כן, פז'ו קבריולה בכל שבוע. פרטים באתר. זה טוב, זה עושה. ימן חמן. שלום. היקר. ואז התרשק, יש סולמית. לא הקשתי. אבל הקשתי. English style. שגוי. שגוי. הקשתי! מה קורה, אבאלה? חלום רע? משלם חשבונות. תן. כך, סגרתי לך את הפינה. טוב. חדש באפליקציית לאומי. תשלום מגוון חשבונות בטאץ' אחד. פשוט צלם ושלם. לאומי דיגיטל טאץ', בנקאות סלולרית מובילה בישראל. לאומי איתך. זה כל הכסף שהיה לי בחיים ועוד משכנתה שהייתי צריך לצרף לזה כדי להגיע לבית שהוא, נקרא לזה בית חלומותיי, בינתיים זה בית אכזבותיי. לפני שאתם משקיעים את הכסף שחסכתם כל החיים בדירה חדשה, שילמנו במיטב כספנו על דירה חדשה וקיבלנו, כמו שאתם רואים, מוצר. אתם חייבים לראות את התחקיר הזה. מבחינתי, זה פעם ראשונה ואחרונה שאני קונה מקבלן. הם לא סופרים אותנו. מחר, נזילות, עריכים נופלים. ממשיכים לחדור אליכם מים. הרצפה שלכם תתפורר בסוף. אני יכול להגיד שאני איבדתי בריאות בגללה. לא תאמינו. אם זה ימשיך לשקוע, מה הסיכוי שהמרפסת הזאת תחזיק? כמה מסוכן לקנות דירה בישראל. מצאתי חתיכה של אבן, הסתכלתי למעלה, ראיתי שהיא נפלה מפה. הדברים האלה יכולים להרוג אנשים. עושות חשבון, תחקיר מחדלי הבנייה. מחר, אחרי החדשות. חברים, אנחנו נמצאים ליד לא אלופת ישראל, אבל נציגת ישראל באליפות העולם, זה נכון, נכון? חגיגה בסנוקר. אליפות אירופה, דנו, נכון? וגיא שאל פה שאלה מעולה קודם, למה יש הבדל במשחק המקצועי בין גברים לנשים? בין גברים לנשים, למה מפרידים בין גברים לנשים? כן, כלומר, אין פה יכולות פיזיולוגיות. טוב המאמן. כן, כי עיקרון לא אמור להיות שוני. אז למה מפרידים? ההפרדה נובעת... תסתכלו עליי תוך כדי. כן. אתה טוב בזה? הייתי פעם לא רע. כמו בסנוקר וכמו בהרבה ענפים אחרים, אנחנו יכולים לראות למעשה את התופעה שיש תחומים מסוימים, ענפים מסוימים, שנשים פחות משחקות. גברתי, למה תלמדי אותנו. ממתי את בקטע הזה? באופן מקצועי התחלתי לפני שנה וחצי. לא, ממתי... אני בפעם הראשונה שאני הגעתי, כן, בגיל 14 בערך, משהו כזה. מאיפה זה בא? מההורים, חברים? דרך חברים, יצאנו לבילוי במועדון סנוקר, ופשוט נורא התאהבתי במשחק. יאללה, תלמדי אותנו מה את יודעת. תלמדי אותנו את כל הסודות המקצועיים שלך. בעיקרון זה מה שאנחנו רואים כאן בשולחן, זה משחק פול. פול בשולחן פול אמריקאי, אני משחקת סנוקר. המשחק הזה, המטרה שלו... עזבי עכשיו, תכניסי את זה לפה. את 13 לזה. זה פשוט. דעתי לך פשוט. אפשר לציין שיש פה, המשחק הזה מורכב מהרבה מאוד פרמטרים. אני רוצה את זה, אתה את זה, אני רוצה את זה לפה. מה אתה רוצה להתקלות? מה אתה מזיז לה? שלא יהיה לבן. בסדר, אני יכולה לפספס, זה לא נורא. רגע, אבל תשב פה עם ה... אי אפשר להתקלות. רגע, נזיז את הקיר, שנייה. תזיז פה את הקיר, זה מפריע לנו. נזיז. בבקשה. אז תני לנו טיפים, תני לנו עצות, תני לנו... קשה נורא לשחק בשולחן הזה. זה גם שולחן קטן, זה לא שולחן... אנחנו משחקים על שולחן. זה לא שולחן תקני. קודם כל, רק בקטנה, איך מחזיקים? הדבר הזה הוא נכון מה שאני עושה? אני אתן למאמן אני אסביר כמה טיפים בסיסיים לקהל הרחב. אוקיי, הרבה תופסים את המקל עם שתי ידיים. חשוב מאוד לציין שיש לנו 4 נקודות מגע עם המקל. קודם כל, היד המגשרת, שמים את האגודל צמוד לאצבע. ככה זה בסדר? כן, לא. ככה? כל כף היד, מה שנקרא סטארפיש. כן, סטארפיש. האגודל נצמד. כן. והמקל... זה נכון. עכשיו יש לנו עוד 2 נקודות, שזה החזה והסנטר. יש לי כמה סנטרים, אז מה... אוקיי, אז זה בדיוק משתלב ככה ב... מה שלימדת אותי עכשיו זה רע מאוד. אוקיי, אז יש לנו סטארפיש, יד אוחזת, חזה וסנטר. טוב, אני מבין שאתם קוראים לנשים להגיע לתחרות, נכון? שאתם רוצים שעוד נשים יגיעו. בדיוק, יש לנו, כבר היה לנו, לפני שבוע היה טורניר פול, שהיה... נשים שרואות אותנו עכשיו, לאן להגיע? שיגיעו לפורום ביליארד, אתר שירשמו... פורום ביליארד זה אתר שמזמין אותם לשחק ב10 באוגוסט.
ב10 באוגוסט. יפה. בהצלחה. תודה, בהצלחה רבה. תודה רבה שהייתם איתנו הבוקר. מחר נהיה כאן בהרכב שעוד בלתי ידוע. כן, הוא עדיין נעלם. אולי הוא להתאגם מחר, אולי לא. נדע מחר לקראת הערב. תודה רבה שצפיתם בנו כאמור להתראות. תודה. סנטר. טוב. אני מבין שאתם קוראים לנשים להגיע לתחרות, נכון? שאתם רוצים שעוד נשים יגיעו. בדיוק, יש לנו, כבר היה לנו, לפני שבוע היה טורניר פול, שהיה, נשים שרואות לנו עכשיו, לאן להגיע? שיגיעו לפורום ביליארד, אתר שירשמו לטורניר, פורום ביליארד, זה אתר שמזמין אותם לשחק ב10 באוגוסט. ב10 באוגוסט. יפה. בהצלחה. תודה, בהצלחה רבה. תודה רבה שהייתם איתנו הבוקר. מחר נהיה כאן בהרכב שעוד בלתי ידוע. כן, הוא עדיין נעלם. אולי הוא להתאגם מחר, אולי לא. נדע מחר לקראת הערב. תודה רבה שצפיתם בנו כאמור להתראות. תודה, בוקר טוב. בוקר טוב, שקט בשעה זו בבית אל, לאחר לילה סוער מאוד שם, כך נראה רגע.